באשר הוא. שלום לך יעקב, שבוע טוב. שבוע טוב דני, שבוע מבורך, שבוע מאוד דרמטי למדינת ישראל. סופר דרמטי. אנחנו מגיעים למאני טיים, בערך 24-27 שעות להצבעה. תהיה הצבעה? נכון לעכשיו כל הסימנים מראים שתהיה הצבעה. אני שומע שיצחק הרצוג נלחץ על ידי המערכת המשפטית, נלחץ מאוד מאוד. הוא ניסה לעשות במהלך סוף השבוע כמה וכמה תרגילים, שאיך אומרים, בספרים של כמה מהאנשי שמכירים את הרפורמה משני הצדדים, גם מהשמאל, גם מהימין, ה-48 שעות האלה יהיו פרק מאוד מאוד מעניין. אוקיי. יצחק הרצוג ניסה לעשות פעולות מאוד אגרסיביות. הוא נקרא גם עכשיו... מה זה מאוד אגרסיביות? מה הוא מנסה לעשות חוץ מאשר נסת לגבש איזה שהם הסדר בצורה, בצורה ברורה, הוא מנסה וניסה... לעצור פשוט את החקיקה, אני הולך איתך לסוף, לעצור את החקיקה, זאת הדרישה של חיות, זאת הדרישה של גדעון סער, ראש הממשלה החליפי, וזאת הדרישה של ראש הממשלה הראשי הרצוג, ככה הם רואים את עצמם, הם עובדים אצל חיות. נדמה לי שלום, העורך שלנו, מחר זה ראש חודש אדר, נכון? ביום שלישי זה ראש חודש אדר? אז מחר בלילה זה ראש חודש, ערב ראש חודש. מחר בערבית נגיד יעלה ויבוא, נכון? וואו, איזה מיסטי זה, שלישי רביעי זה... אתה אומר לא מקרי. ונהפוך הוא. וגם ונהפוך הוא, גם נכנס אדר מרבין בשמחה. ונהפוך הוא, וואו, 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 וואו. כמה סימנים נתת בהם, כן. יהיה הלל, יגידו ביום שלישי בבוקר הלל, הלל על העניין המבורך הזה. אז יש אירוע די גדול, וראיתי את האנשים המגוחכים האלה, של באמת אני קורא להם מגוחכים, שרצו שנתניהו ייכנס לעסקת טיעון. איתי זה אחד, יהודה יפרח, במקור ראשון, האיש כולו נפוח מידע ומגאווה, מזה שהוא ריח אצל מנדלבליט, ומזה שהוא דיבר עם ברק, והוא מציג את עצמו כאיש ימין, והוא כותב שהוא זומן לחדרים סודיים עם אנשים מרשימים, פפפה, פפפה. הלו יפרח, אתה כולה כותב טור בעיתון, אתה כולה כותב טור בעיתון, אני מגיש, אבל הלו, אני אעצור, ואני כתבתי, וזה היה ברמה של שופטים עליונים. למה אני אומר לך את זה? כי כנראה עליהם, על ה, מה שנקרא, על הליצנים האלה, של, של, של מקור ראשון, של המעורבות הזו, בכוונה אני אומר את זה, שהריצו את בנט, והריצו את שקד, וברכו ברכת הלל, כשהימין החדש קם, והם ישבו בישיבות הסודיות של שקד ובנט, והם קראו לנתניהו לעשות איזשהו מסגרת. החברים האלה שמתנהגים, לא כולם, פעם קראתי למקור ראשון כל כולו הארץ עם כיפה, אז אני אקרא עכשיו לחלק מהם שהם כתבים כמו בעיתון הארץ שלקח צד, הם מה שנקרא לוקחים צד, לקחו את האמצע. למה אני מספר את זה? כי יכול להיות שיבוא מחר לוועדת חוקה חוק ומשפט הרצוג, ותדע איפה שמענו את זה לראשונה, כי זה לשם הם דוחפים אותו, יגיע לוועדת חוקה חוק ומשפט הרצוג ויניח הצעה. עכשיו לא, מה כתוב בהצעה זה לא משנה. אוקיי, רגע, יצחק הרצוג, רגע, זהו, בוא נעצור. מה שאתה אומר שיש אפשרות שנשיא המדינה יצחק בוז'י הרצוג יגיע מחר באופן תקדימי לגמרי אל ועדת חוקה חוק ומשפט לדיון שיהיה לפני ההצבעה בקריאה ראשונה על שני הסעיפים שכבר אושרו בוועדה, כן. כדי לתת איזושהי הצעת פשרה ואולי לדחות עוד את ההצבעה בקריאה ראשונה כדי להמשיך מסע ומתן. לקראת ראש חודש אדר
יעלה ויבוא בוז'י הרצוג. יבוא ויעלה בוז'י הרצוג לוועדת חוקה, חוק ומשפט, ויגיע ויספר שמה שהוא מבקש לעצור. הוא לא יספר מי ביקש ממנו לעצור. הוא רק יגיד, אני מסתמך על יהודה יפרח. יהודה יפרח הימני. כמו ישראל הראל, יהודה יפרח הגדול, שכתב את המאמר. ויבקש לעצור את זה. אז יצחק הרצוג, ראש המפלגה, שב בבית. שב בבית הנשיא. לא הבנתי אבל את הקשר ליפרח. יפרח... אני יודע שהנשיא אמר, הוא גם אמר זה בנאום שלהם, יהיה צריך, אני אגיע. יפרח סיפר על החדרים הסודיים שבו מתנהלות כל מיני שיחות לפשרות. ויבוא הרצוג ויגיד, הנה אני בא עם אנשים כאלה. בוא, זה לא סתם נכתב. הנה אני בא, יש לי גיבוי כזה. אז אני רוצה להגיד לך, אין אף עמותת ימין, ואין אף כתב ימין, ואין אף לא כאלה שמחשיבים את עצמם, ולא כאלה שקשרו לעצמם כתרים. 2,400,000 ישלחו אל הקלפי כדי לשים פתק של הנבחרים שלהם. לנבחרים שלהם, והנבחרים שלהם הם שיחליטו. לא כל מיני עמותות מטעם עצמם שמנסים לייצר מציאות במדינת ישראל וקונים אותם מי בכבוד, מי בכסף ומי בכוח. כן, הנה אני אומר את זה פה. לכל העמותות האלה שבו בשקט. אף אחד לא מינה אתכם, אף אחד לא יעשה לכם את המסגרת הזו. עכשיו צריך לאסור על הרצוג להגיע לוועדה. למה לאסור עליו? ככה. נשיא המדינה. ככה, כי הוא בא... כל אזרח יכול, הוא בטח. הוא יכול לבוא, אבל הוא לא בא בידיים נקיות. הוא לא בא בידיים נקיות, הוא בא כנגד הרפורמה. אני שילמתי מחיר על חברות עם יצחק הרצוג הרבה מאוד שנים, שיתחתי בו את האמת הזו. אני רוצה להגיד לך שבנושא הזה הוא סיפר שהוא איתם, הרצוג צריך להצהיר שהוא לעולם לא יחזור לפוליטיקה ויעמוד בה. הרצוג יגיד שהוא לא אדם פוליטי, הוא צריך להתחייב שהוא לא תיאם את הכל עם אסתר חיות, לא במשרין ולא בעקיפין. וכן, בניגוד למה שחברים כותבים לי, יצחק הרצוג הוא על מלא בצד של מתנגדי הרפורמה. על מלא, מלא בצד של מתנגדי הרפורמה. האם עם גדעון סער הוא מתואם? לטעמי כן, דרך בערב מיארה. ואנחנו נמצאים בדרמה גדולה. שאלת אותי מה יקרה מחר? זו הדרמה שעולה. לגמרי דרמה, זרקת פה... זו הדרמה שאני מכיר שיכול להיות שהיא תימנע. אתה יודע, בסופו של יום... או שלא ייתנו לו להגיע, המפגינים, כי הם מאיימים מחר להקיף את הכנסת ולמנוע הגעה. או שלחילופין, או שלחילופין, הוא יבין שאין לו סחורה איתה להגיע, ועם הכל, עד כמה שאני יודע, הוא נלחץ על ידי בית המשפט העליון, הוא נלחץ על ידי חיות לעשות מעשה. אתם רוצים לקרוא את המאמר היום של נחום ברנע? תקראו ותבינו איך הרוח רצה. הוא מבין את זה. יצחק הרצוג, שחקן פוליטי, במגרש פוליטי, ינסה למנוע את ונהפוך הוא של מחר, של ראש חודש אדר. אפשר להציג את זה גם צורה אחרת. תנסה כן. להגיע לפשרה שתמנע את החרפת המאבק. המאבק שקורה עכשיו, השסע, אתה יודע, כל הדברים וכל האמירות האלה, ואני אגיד לך את מה שאני יודע. למה השסע? כאילו, בגלל שמחליפים את שניים האלה של אפי נווה, שני הנבחרים של אפי נווה ושל אבי חימי, שניים שראינו איך הם קונים מקומות של שופטים בבית המשפט העליון, ונותנים את מלוא מי בסקס, מי בלא בסקס, על זה צריך לבוא בוז'י הרצוג, מה הוא יודע שאנחנו לא יודעים. אותם צריך להוציא וזה בטוח. זה בעצם, זה כל הרפורמה. זו כל הרפורמה. כן, אבל היא מכניסה במקומם את חברי הקואליציה, בעצם מסירה את הרוב שהיה לשופטים, מעבירה אותו לקואליציה, לא רק לפוליטיקאים, לקואליציה. למה יש עדיפות לרוב
לשופטים. לא אמרתי שיש עדיפות. זה מה שקורה בפועל. לא אמרתי שיש עדיפות, ודאי שיש עדיפות, אבל זה מעביר את זה, זה המשמעות. אבל בוא שנייה רגע, לפני הכניסה לסיפור הזה, רק אני אגיד מה שאני יודע, מתנהלים מגעים ודיבורים בסביבת הנשיא הרצוג בכמה מישורים. קודם כל המישור הפוליטי, גם רוטמן, גם גנץ, במידה מסוימת גם לפיד, קיבלו בקשה מהנשיא לתת את הערותיהם למתווה שהוא הציג. הגיעו הערות, תגובות, אמירות. במקביל הוא מחזיק, או יותר נכון, מעסיק, נקרא לזה, ממשפטנים, מכל מיני פורומים שמנסים להביא הצעות פשרה למיניהן, וגם כאלה מגופים שהם גופי מחקר, קהלת, אחרים, מכון ישראל דמוקרטיה, גם אחרים, ומנסים להגיע, וגם אגב מרצים באוניברסיטאות וכולם מנסים להגיע לאיזשהו נייר. יכול להיות שיש כבר נייר, ואת הנייר הזה הוא יציג מחר בוועדה, לפי מה שאתה אומר יש סיכוי שהוא יגיע, והוא אמר את זה בנאום שלו. השאלה פה היא, ברדוגו, למה הוא לא אומר, למה הוא לא אומר לעצור את ההפגנות? למה הוא לא אומר לעצור את ההפגנות? למה הוא רק מגיע לשם? הוא שחקן פוליטי. אתה חושב שאם הוא יגיד, מצד אחד תעקבו את החקיקה, מצד שני בינתיים תעקבו את ההפגנות, אני לא אומר כלום. זה ייתן כאילו איזשהו איזון? אני לא אומר שום דבר. אני לא רוצה שיצחק הרצוג יהיה נציג של צד אחד. הוא נציג של צד אחד, הוא עובד עבור צד אחד, הוא חי בצד אחד. אני אגיד לך למה אני לא בטוח. נשיא פוליטי, אתה לא בטוח. לא, אני אגיד לך למה, לא, אני יודע שאתה בטוח בזה, ואתה אומר מה שאתה חושב, מה שאתה מבין. אני לא בטוח, כי ההצעות שאני שמעתי גם ממנו וגם מהדברים שעשויים להתגבש, הן הצעות שקודם כל מקבלות את הנרטיב הזה שצריך מהפכה, שצריך שינוי דרמטי, רפורמה. ודבר שני, יש בהם גם... לבד מדבר אחד. הסיפור של ועדה לבחירת שופטים. לא, הוא עשה שינוי שם. אבל איזה שינוי? אבל כמו שאמרת, אז העניין של הווטו נשאר. ופה זה היה הסיפור של לרבע את המעגל. אין שום לרבע את המעגל. כי יש לך, יש שינוי בקטע של פסקת ההתגברות, בקטע של עילת הסבירות וכו'. פסקת ההתגברות לא מעניינת, עילת הסבירות כבר השופטים בפסק דין דרי הוכיחו שאין לה שום משמעות, כי מרגע שפסלו אותה והמציאו את עילת ההשתק, הנושא המרכזי היה, נשאר, okay. של הדיפ סטייט הישראלי, הוועדה לבחירת שופטים, ולכן שמה, אם יהיה וטו או אם יהיה רוב, בכלל אסור היה להכניס את השופטים, היה צריך להתחיל איתם מאפס, ואז היה צריך לתת להם פתרון של שלושה שופטים, אולי להכניס אותם לוועדה להיות משקפים. ברגע שיש וטו, אין טעם בכל הצעת הנשיא, הרצוג, השחקן הפוליטי, ולכן צריך לשים את העובדות כדיוקם. אם הרצוג רוצה להגיע, אבל הרצוג לא רוצה לעשות פשרה. הרצוג מייצג, הוא תמיד היה עורך דין, עוד בהרצוג פוקס נאמן, מייצג של האליטה הישראלית, נולד עם כפית יהלום, המשיך עם כפית יהלום, שתק בזכות השתיקה, עם זכות השתיקה ב-99, מנע אי נעמויות עד כדי אולי יתרה מזה עבור אהוד ברק, נבחר פוליטית, יצחק הרצוג. טוב, בעיה.